אחרי שהגדרנו מה זה ייצוג גיאומטרי, נוכל להגדיר מושג חדש שנקרא ערך מוחלט. מוכר לכם, נכון? תכף נראה למה. אז הנה, יש לי הגדרה גיאומטרית, זה מה שראינו בקליפ הקודם, Z מספר מרוכב, Z שווה ל-A ועוד IB. מה היה ייצוג גיאומטרי? ייצוג גיאומטרי היה הזוג הסדור AB של המספר המרוכב Z. אם אנחנו מסתכלים עכשיו על מספר מרוכב כזוג סדור, ואנחנו מציירים אותו על המישור המרוכב, אנחנו יכולים עכשיו למדוד את המרחק שלו מהראשית. זוכרים מה זה מרחק מהראשית? ערך מוחלט. זה מה שאנחנו נעשה עכשיו. בואו נראה רגע דוגמה. אני לוקחת את המספר המרוכב 3 ועוד I, ובואו נצייר אותו על המישור. הנה הצירים שלנו, ציר A, ציר B. הנה המספר 3, 1, זה הזוג, שזה 3 ועוד I. הנה הנקודה שמייצגת את הזוג הסדור 3, 1, 3 על ציר A, 1 על ציר B, זו הנקודה. הנה ראשית הצירים, היא נמצאת בדיוק פה. בואו נראה עכשיו מהו המרחק. אנחנו רגילים לסמן מרחק מהראשית כערך מוחלט. כשהסתכלנו במספרים הממשיים בלבד, שזה רק ציר A, ואני מסתכלת על המרחק מהראשית, אני יכולה לנוע אך ורק על הציר. אבל עכשיו יש לי את כל המישור, ולכן אני יכולה לסמן את הנקודה הזו ולמדוד את המרחק שלה מהראשית. אנחנו נסמן את זה ערך מוחלט של Z, בדיוק כמו שאנחנו מכירים. מה אנחנו יודעים? לפי פיתגורס, למה יהיה שווה הערך המוחלט של Z? אנחנו יודעים, יש לנו פה משולש ישר זווית, ולכן זה יהיה הניצב הזה בריבוע, ועוד הניצב הזה בריבוע, יהיה שווה ליתר בריבוע. בואו נכתוב את זה. היתר זה Z, ואם אני רוצה שלא יהיה בריבוע, אני מוציאה שורש. אז אני אקבל שורש של 3 בריבוע, ועוד 1 בריבוע. סך הכל שורש 10. זאת אומרת, שהמרחק מראשית הצירים לנקודה 3, 1, שמייצגת את המספר 3 ועוד I, היא שורש 10. נשים לב שיש לנו אינסוף מספרים, שזה האורך שלהם, המרחק שלהם מהראשית. כל המספרים שנמצאים על המעגל הזה, ברדיוס שורש 10, כולם נמצאים במרחק מהראשית, שורש 10. כשהיינו רק במספרים הממשיים ושאלתי אתכם, כמה מספרים יש שמרחקם מהראשית שורש 10? מה הייתם עונים לי? בדיוק 2. זה שנמצא בצד הזה, שורש 10, וזה שנמצא בצד השני, מינוס שורש 10. כמה יהיו לנו עכשיו? אין סוף מספרים כאלה. כל אלה שממוקמים על המעגל הזה. בואו נעשה עכשיו הגדרה פורמלית. Z מספר מרוכב שווה ל-A ועוד IB, הערך המוחלט של Z, או המודול של Z, אנחנו נוהגים לקרוא לו גם מודול, יהיה שווה לשורש של A בריבוע ועוד B בריבוע. ושימו לב, אנחנו משתמשים בדיוק באותו סימון. למה מותר לנו? תכף נדבר על זה. בואו קודם נראה דוגמה שנבין על מה אנחנו מדברים. הנה המספר 3 מינוס 4i. אם אני רוצה לחשב את הערך המוחלט שלו, אני עושה a בריבוע, כלומר 3 בריבוע, ועוד b בריבוע, כלומר מינוס 4 בריבוע, ואני מקבלת שזה השורש של 9 ועוד 16, שורש 25, שזה 5. שימו לב, פלוס 5. למה? כי אנחנו מדברים על מרחק מהראשית, והמרחק הוא תמיד מספר ממשי. עכשיו נחשב Z צמוד. למה יהיה שווה הערך המוחלט של Z צמוד? במקום 3 יישאר אותו דבר, במקום מינוס 4 בריבוע יהיה לי 4 בריבוע. אבל הריבוע, מינוס או פלוס, לא משפיעים, ולכן נקבל בעצם את אותה תוצאה. מתקבל פה הרושם של-Z ול-Z צמוד, יש את אותו ערך מוחלט. תכף נראה שדברים לא קורים פה במקרה. הנה עוד דוגמה, יש לנו W להיות חצי ועוד שורש 3 חלקי 2i, ומה אנחנו מקבלים? הערך המוחלט, מעלים את חצי בריבוע, את שורש 3 חלקי 2 בריבוע, מחברים את הכל ביחד, ומה מקבלים? שזה 1. הנה עוד מספר שהשורש שלו הוא 1, כלומר זהו מספר שהערך המוחלט שלו הוא 1. היינו רגילים פעם שרק 1 ומינוס 1 הם בעלי ערך מוחלט 1. עכשיו יש לנו המון מספרים כאלה. אין סוף מספרים כאלה, והנה דוגמה לעוד אחד כזה.
בואו נעבור עכשיו לכמה הערות חשובות שכדאי לשים לב כשאנחנו מדברים על ערך מוחלט. המודול, או ערך מוחלט, תתרגלו לשם, הוא מתאר מרחק, לכן זה תמיד יהיה מספר חיובי, כלומר פלוס משהו, וממשי. למה חיובי זה חייב להיות ממשי? זוכרים? חיובי פירושו גדול מאפס, גדול במרוכבים לא יכול להתקיים. ולכן אם אנחנו אומרים חיובי, כלומר השתמשנו בסימן גדול, זה חייב להיות ממשי. אז ערך מוחלט מתאר מרחק, הוא תמיד מספר ממשי, אי שלילי, הוא יכול לצאת אפס, אנחנו עוד מעט נראה מתי, אבל לא נקבל אף פעם מספר שלילי, ובטח שבטח לא מספר מרוכב. 2. הגדרה זו היא הרחבה של ההגדרה במקרה הממשי. מה זה אומר הרחבה של ההגדרה המוכרת? זה אומר שאם אני לוקחת מספר ממשי ומחשבת את הערך המוחלט שלו לפי ההגדרה החדשה, אני אקבל בדיוק את אותה תוצאה. בואו נראה את זה. אני לוקחת מספר ממשי Z, אז אני יודעת שהוא מהצורה A ועוד 0i, שזה בעצם A. עכשיו נחשב את הערך מוחלט שלו לפי ההגדרה החדשה. הגדרה ארוכה ומסובכת יותר ממה שאנחנו רגילים. מה היינו רגילים לעשות? למחוק את המינוס אם הוא קיים, או להשאיר את המספר כמו שהוא אם הוא מראש מספר חיובי. עכשיו יש לנו פה איזשהו חשבון לעשות. בואו נעשה אותו. הערך המוחלט של Z לפי ההגדרה זה השורש של A בריבוע ועוד B, אבל ה-B שלי הוא 0. שימו לב, אני לא לוקחת את I, לוקחים רק את B. A בריבוע ועוד 0 בריבוע זה השורש של A בריבוע. מה זה שורש של A בריבוע? זה הערך המוחלט של A, זה לא A. כי אם A היה שלילי, כשהעלינו אותו בריבוע והוצאנו שורש, אנחנו מקבלים משהו חיובי, ולכן זה הערך המוחלט של A. אבל A זה Z. ולכן הערך המוחלט של A זה הערך המוחלט של Z, וקיבלנו את אותה תוצאה. כלומר, כשיש לכם מספרים ממשיים, תעשו את מה שאתם רגילים. כשהמספר שלכם הוא מרוכב אבל הוא לא ממשי, תשתמשו בהגדרה החדשה. זה פשוט מרחיב את ההגדרה ומאפשר לנו לחשב ערך מוחלט לקבוצת מספרים גדולה יותר. אבל אלה שהיו שם, זה נשאר בדיוק אותו דבר. דבר אחרון שכדאי לשים לב, כפי שראינו, יש לנו אינסוף מספרים מרוכבים שיש להם את אותו ערך מוחלט. וכל האינסוף מספרים האלה, כולם ממוקמים על אותו מעגל באותו רדיוס סביב הראשית. לא רק שני מספרים, אינסוף מספרים. עכשיו נראה שני משפטים מאוד מאוד חשובים שקשורים לערך מוחלט. המשפט הראשון אומר, קודם כל ניקח מספר מרוכב, A ועוד IB, כש-A ו-B ממשיים, אני מזכירה לכם כי זה חשוב פה, אז הנה שני דברים מאוד חשובים שאנחנו רוצים לדעת על מספר מרוכב. אם אני לוקחת מספר מרוכב וכופלת בצמוד שלו, אני תמיד אקבל את הערך מוחלט בריבוע. מספר כפול הצמוד תמיד ייתן מספר ממשי אי שלילי, ומי זה המספר הממשי האי שלילי? זה הערך מוחלט בריבוע. ומה הדבר השני? שהערך המוחלט יצא 0, אם ורק אם המספר הוא 0. הגיוני, אם ערך מוחלט מודד מרחק מהראשית, למי יש מרחק 0 מהראשית? רק ל-0. אבל זה שזה הגיוני זה לא מספיק. אנחנו צריכים לנסח את זה כמשפט ולהוכיח. זה מה שנעשה פה. אז בואו נתחיל בהוכחות. ההוכחה של המשפט הראשון, אנחנו רוצים להוכיח שמספר כפול הצמוד שלו נותן את הערך המוחלט בריבוע. מאוד פשוט, אנחנו נציב במקום Z A ועוד IB, ונציב באגף האחד, ויצא לנו במיידי האגף השני. בואו נחשב. Z כפול Z צמוד, זה A ועוד IB, כפול A מינוס IB. זוכרים איך כופלים? יש שתי אפשרויות, או שאנחנו זוכרים את הנוסחה, או שאנחנו פשוט פותחים סוגריים. אז אני אוהבת פשוט להסתכל על נוסחת הכפל המקוצר. זה משהו שעוד לא אמרתי לכם. זוכרים? x ועוד y, x פחות y, זה x בריבוע מינוס y בריבוע. בואו נממש את זה פה. a בריבוע מינוס ib בריבוע. a בריבוע נשאר, מינוס נשאר, אבל למה שווה ib בריבוע? ib בריבוע שווה למינוס b בריבוע. ויש לנו עוד מינוס אחד בחוץ. מקבלים a בריבוע ועוד b בריבוע. ולמה זה שווה? זה שווה לערך המוחלט
של z בריבוע. למה? כי ערך מוחלט היה בדיוק השורש של הביטוי הזה. אם השורש נעלם, זה אומר שלקחנו את אותו ביטוי בריבוע. עכשיו אנחנו נוכיח את המשפט השני. אנחנו רוצים להוכיח ש-z שווה ל-0 אם ורק אם z שווה ל-0. בואו נראה את זה. כמה צדדים יש לנו להוכיח? 2. זה משפט אם ורק אם, לא לשכוח. כיוון ראשון, אני יודעת שהערך המוחלט הוא 0, אני רוצה להוכיח לכם שהמספר עצמו חייב להיות 0. אוקיי, בואו נתחיל. הערך מוחלט בריבוע שווה ל-0, נציב a ועוד ib ונראה מה יוצא. יש לי 0 בריבוע, או פשוט 0, שזה כאמור נתון הערך המוחלט בריבוע. בואו נציב במקום ערך מוחלט בריבוע, שורש של a בריבוע ועוד b בריבוע, שאת זה אני מעלה בריבוע. מה יוצא לנו? השורש עם הריבוע מתבטלים, נשארתי עם a בריבוע ועוד b בריבוע. תסתכלו מה כתוב בצד ההוא ומה כתוב לי כאן. 0 שווה ל-a בריבוע ועוד b בריבוע. אבל לא לשכוח ש-a ו-b הם מספרים ממשיים. קיבלנו שסכום ריבועים ממשיים נותן לי 0. מתי סכום ריבועים ממשיים יוצא 0? יש רק אפשרות אחת לקבל את זה, כש-a ו-b הם 0. אז אם אני מחזירה חזרה למספר, אז z שלי יהיה 0 ועוד 0i, שזה בדיוק שווה ל-0. ועכשיו הכיוון השני, אני יודעת ש-z הוא 0, צריך להוכיח שהערך המוחלט הוא 0. הכיוון הזה כבר הרבה יותר פשוט. אנחנו נציב בנוסחה. z שווה ל-0, מה זה 0? לפי ההגדרה של מספר מרוכב, זה 0 ועוד 0i. הנה ה-a שלי, הנה ה-b שלי, בואו נכניס אותם להגדרה. שורש של 0 בריבוע ועוד 0 בריבוע, שורש של 0 זה 0. כמה פעמים אמרתי 0 בתרגיל הזה, אני לא יודעת, אבל את הכיוון הזה סיימנו, וסיימנו להוכיח את הכל. פה סיימנו. תודה רבה לכם.